טוב, הגענו מהפוליטיקה למחאה החברתית לגלעד שליט, חזרה לפוליטיקה. אתה למעשה, אני קצת אחדד את זה, אתה למעשה עלול להיות זה שיחתום על תעודת הפטירה של קדימה. איך אתה חי עם זה? אני ממליץ מאוד שאנחנו לא נדבר על תעודת פטירה ולא נאמר דברים טרם זמנם. לקדימה בעיניי היו תקופות גאות ושפל. היו לה ימים, השפל הזה... היו לה ימים מאוד מוצלחים, היו גם ימים פחות מוצלחים, ואני מאמין שהאחדות בקרב חברי הסיעה, חברי הכנסת, יחד עם הצגת המצע שלנו בפני הציבור, והעובדה שאנחנו האלטרנטיבה השלטונית לנתניהו. אני לא רואה לא את שלי יחימוביץ' ולא את יאיר לפיד אלטרנטיבה לנתניהו, לא בגלל שהם לא טובים, מכיוון שעם כל היומרה להיות ראשי ממשלה ועם כל היומרה להחליף את נתניהו, בסוף צריך גם ניסיון בחיים הפוליטיים, ניסיון בממשלות ישראל, ניסיון בתפקידים ביצועיים ויכולת לקבל החלטות כבדות משקל. וקדימה היא האלטרנטיבה השלטונית, דרך אגב היא הייתה בשלטון, והשלטון של קדימה, התקופה שקדימה הייתה בשלטון, בכל היבט, וכל אחד מהשרים ששירתו בממשלות קדימה הוכיח את עצמו, אני חושב שאנחנו האלטרנטיבה השלטונית, ולכן בבוא היום, כאשר יגיע הזמן לבחירה ויקבע תאריך הבחירות, אני מאמין שהתוצאות יהיו שונות משמעותית מהסקרים שאנחנו רואים היום.